שמי רונית תמיר, אני בת 53, נשואה עם 3 ילדים, ויש לי גם 4 נכדים. יש לי חנות למכירת תכשיטים ויהלומים. אני מגיעה מרקע של מדעים מדויקים. למדתי כלכלה, מנהל עסקים, עבדתי כאנליסטית בשוק ההון הישראלי. במשך כל שנותיי הבוגרות תמיד עבדתי, תמיד למדתי וגידלתי משפחה, אך לא הייתי מאושרת. הרגשתי שחסר לי משהו. לפני כ5-6 שנים אולי, כשהבנתי שכבר סימנתי וי על כל המטרות שסימנתי לעצמי, שהן כולן כרובן היו מטרות חומריות וחיצוניות, הבנתי שלחיים יש כנראה משהו נוסף להציע, ואני כאן מפספסת ומפספסת בגדול. לפני שנה וחצי הצטרפתי לגורמי המרכז הישראלי לגישור ואימון. למדתי קורס אימון בסיסי, ומיד לאחריו קורס להכשרת מאמנים. היום אני מאמנת אישית, כשהנישה שבחרתי לעצמי היא אימון אישי למציאת ייעוד. היום לאחר קורסים והרצאות וסדנאות וקריאה אינסופית, אני יודעת שגומק הוא בית ספר מקצועי ללא פשרות מצד אחד, ומצד שני הוא בית חם ותומך. המיקום הפסטורלי שבו מצוי בכפר הירוק הוסיף לכך מאוד.